שלום לכולם. שמי ענת כהן, ואני מאוד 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 שמחה להוביל את המושב הזה. אז המושב הזה, כמו שהשם שלו מעיד על עצמו, אנחנו נראה כיצד אנחנו משלבים את ה-AI בתהליכי הוראה, למידה, מחקר. במסגרת המושב הזה, אני חושבת שהוא באמת מאוד מאוד ייחודי, כי יהיו לו שני חלקים. החלק הראשון ייתן לכם הצצה למה שאנחנו עושים במעבדה שלנו, של שילוב טכנולוגיות למידה באקדמיה וב-K-12. נראה לכם ממש הצצה למספר מחקרים, אודות AI, מחקרים שמבוצעים באמצעות AI, ובעיניי המרתק ביותר, זה לא להראות מחקרים חדשים שעכשיו עושים מחקר על AI, אלא לראות כיצד ה-AI נכנס למעבדה שלנו בתהליך ממש טבעי, למחקרים שהתנהלו, מחקרי ארוכי טווח, ארוכי שנים, שהתנהלו עם המון טכנולוגיה אבל ללא AI, ופתאום באופן מאוד מאוד טבעי ה-AI התחיל להשתלב בתוך העשייה שלנו. אז אנחנו נתחיל עם ההרצאה הראשונה שכן תדבר על AI באמצעות AI, ומחקר שכן נולד לאור באמת ההתפתחויות האחרונות. זה יהיה החלק הראשון, ולאחר מכן נעשה ממש ספיד הרצאות, שלוש הרצאות קצרות, שיראו לכם כיצד שילבנו את ה-AI בעשייה האקדמית שלנו, בעשייה ההוראתית, בתהליכי למידה וכולי. אז אני פותחת עם החלק הראשון, אני אזמין את שני אבנשטיין. שני תציג את הצוות שעובד על המחקר הזה, כי אנחנו, בכלל צורת העבודה שלנו היא לעבוד ביחד, קבוצה. דיברו בבוקר על סופר אורגניזמים, אז אנחנו משהו כזה. אז בבקשה שני, אחרי זה אני אחזור ואני אציג את החלק השני של המושב. לאחר מכן יש לנו עוד שתי הרצאות מהממות בעיניי, מאזור יותר של תעשייה, NVIDIA, בינת, RL, ואני בטוחה שתירתמו גם בפרקטיקה, גם ביישום, וגם באמת פן טכנולוגי בקור שלו. אז בבקשה. תודה רבה, ענת, והמצגת שלנו signed out, סליחה. מקווה לטוב. רגע, אוקיי. אז קודם כל, בוקר טוב, כיף להיות פה. איתי על הבמה דוקטור יעל צורי ונדב קבלרצ'יק, שנראה לי שלא צריך להציג כי כולם מכירים, אבל הנה הוא פה. ואנחנו נציג יחדיו, ואנחנו נספר על בעצם, אני רגע אעבור לסלייד, למצב הצגה, נראה אם זה עובד. נראה לי שזה עובד. יפה, אז אנחנו נספר לכם על מחקר שהחלו כמעט לפני שנה, ועדיין נמצא בעיצומו. ובמחקר הזה אני אדבר על הצורך ממש בקצרה, ואגיד שכולכן יודעות ויודעים שבינה מלאכותית יוצרת התפרצה לחיינו ביתר סט ממש לפני שנה וחצי, שנתיים, וכל אנשי הטכנולוגיה והלמידה ששמים לב מה קורה עוקבים אחרי התהליכים האלה, ו זאת לא פעם ראשונה שאנחנו חווים מהפכות טכנולוגיות. אני רואה פה את הגילאים בחדר, אני מרשה לעצמי להגיד שאני חושבת שרובנו חווינו לפחות שתי מהפכות גדולות בחיים, מהפכת האינטרנט ואחרי מהפכת הסלולר. אז רגע, אנחנו מכירים מהפכות טכנולוגיות. לא פעם ראשונה שאנחנו חווים איזה משהו כזה. ובכל זאת, משהו אחר קורה פה. אנחנו חושבים שיש פה מהפכה שהיא קצת אחרת, היא משבשת והיא שונה. והשונות שלה מתבטאת בעיקר באלמנט הזמן. הקצב המטורף של ההתפתחות הטכנולוגית הוא כזה שבפעם הראשונה האנושות אנחנו מרגישים מתקשה לעקוב אחרי הקצב. אנחנו לא מספיקים להתרגל למשהו, להקל אותו, להטמיע אותו, ובום, יש מודל חדש. עוד כלי, עוד דבר, עוד. אז אנחנו חווים ממש פעם ראשונה שבה האנושות מתקשה לעמוד בקצב. יש איזה השפעות רבות שראינו גם במחקר על היבטים רגשיים, מנטליים, חברתיים של חוקרים. יש מוצפות קוגנטיבית, אז
אני אעשה בהרמת יד. מי מרגיש מוצף או מרגישה מוצפת מהדבר הזה? אתם לא לבד, תראו, כמעט כל האולם. ומי שלא הרים יד, הוא לא מספר את האמת. איזה הצפה? איזה הצפה? שואל המומחה. אז אתם לא לבד, ואנחנו נדבר עוד בהמשך על החשיבות של קהילות ידע, כמו הקהל והקהילה המדהימה שיושבת פה, של טכנולוגיות ולמידה, כאחד הכלים המשמעותיים שלנו להתמודד עם המוצפות הזאת ועם העומס הקוגניטיבי הרגשי, אבל אנחנו חווים, וגם אלי דיבר על זה בבוקר, את הפער הזה בין היכולות והפוטנציאל שאנחנו מבינים שקיים טכנולוגית, לבין מה שאנחנו מצליחים להטמיע בפרקטיקה. ואנחנו, למהר, ואנחנו, אומרים לי למהר, אז אני ממהרת. אנחנו רואים גם, אנחנו גם יודעים שיש חוסר מענה הולם, רציף, עקבי, של גופים או ארגונים שהיינו מצפים שיטפלו בזה, גם הם מתקשים לעמוד בקצב. חוסר רגולציה, חוסר משאבים, אנחנו לא מספרים לכם שום דבר שאתם לא יודעות ויודעים. וכל הדברים האלה גרמו לנו להבין שאנחנו רוצים בעצם לבדוק איך הטכנולוגיה הזאת משפיעה על המחקר והאקדמיה בישראל, וזה השפיע כמובן על כל המחקר שלנו. אז המטרה שלנו הכללית הייתה לבחון במחקר הזה את איך בינה מלאכותית יוצרת משפיעה לנו על המחקר והאקדמיה בישראל. רצינו לבדוק את המוכנות של הקהילה האקדמית לאמץ את הטכנולוגיה הזאת, למפות צרכים ופערים, כדי שבין היתר נוכל להמליץ הלאה על מה צריך לקרות, איזה צעדים פרקטיים צריכים לקרות כדי שנוכל להטמיע אותה טוב הלאה, ולתרום בצורה הזאת לקהילה האקדמית והמחקרית. היו לנו כמה החלטות בתחילת הדרך, וזה גם הרגע להציג קצת יותר את יעל. דוקטור יעל צורי הקימה לפני שנה, ממש חגגנו לא מזמן שנה, קהילה מהממת שנקראת AI for Research Israel. אני חושבת שיש פה כמה וכמה אנשים מכם שיושבים בקהל, שנמצאים בקהילה. אז היא שיצביעו. כן, תרימו ידיים, היא בקהילה. ומי שלא צריך להתחבר אליה, דחוף. אנחנו קהילה של אלפי חוקרים, אנשי תעשייה, אנשי חינוך, שנמצאים ביחד בקהילה לומדת מתחילת הדרך של ההתפתחות הזאת, וביחד מנסים ללמוד את העולם הזה. ואני אחת האדמיניות, יעל צירפה אותי לתהליך המקסים הזה, יחד איתה ועם עוד קבוצה של אדמינים, ואנחנו הבנו מהר מאוד שמה שקורה בקהילה הזאת שהתפרצה, פשוט התפוצצה ממש לפני שנה, זה שיש פה משהו שקורה, שאנחנו צריכים רגע לדבר עליו, לבחון אותו ולחקור אותו. אז התחלנו בלחשוב על הדבר הזה, ואמרנו לעצמנו, אוקיי, נבדוק את הקבוצות האלה. אגב, הקהילה הזאת התחילה בוואטסאפ, ומתפרסת על כמה קבוצות וואטסאפ ממש מעניינות, שיעל תכף תספר עליהן. ורצינו להשלים את המחקר שלנו, חוץ מלנתח את התוכן של הקבוצות, של מה קורה בקבוצות האלה בעצם, אלא לעשות שאלון שימפה בצורה יותר עמוקה את הצרכים בארץ. ניסינו מאוד להתבסס על ספרות קודמת ולא להמציא את הגלגל לחלוטין, עד כמה שניתן, וגם היה לנו מין עניין מעניין, שלפחות אותנו מאוד עניין, רצינו שזה יהיה מין מחקר מטה כזה. כלומר, רצינו להיעזר בכלי בינה מלאכותית כדי לעשות את המחקר. מה שנדב יספר עליו תכף והשפיע משמעותית, מתודולוגית על מה שקרה פה, אז בואו נספר לכם קצת מה קרה. אלה השאלות הראשוניות מאוד שניסחנו לעצמנו, אבל עניין אותנו, מה תמות, איזה דברים עולים בקבוצות האלה, בקבוצות הוואטסאפ, במה הקהילה מתעסקת, מה מעניין את האנשים, מה הם צריכים, איפה הצרכים, מה קורה ספציפית עם העברית שלנו, כן? איפה היא באה לידי ביטוי, ההיבט הישראלי המקומי שלנו, עניין אותנו מה קורה רגשית לאנשים, דיברתי קצת כבר על הצפה רגשית ועומס קוגניטיבי, ובכלל רצינו לדעת מה העמדות כלפי שילוב GenAI באקדמיה ובמחקר, וגם באיזה מידה אנחנו יכולים לשלב את זה במחקר עצמו. אז מין התבוננות מטה, בזמן שאנחנו חוקרים את הדבר, גם לעבוד עם הדבר, שזה מאתגר. אני מעבירה ליעל. אז אני אציג בקצרה את הקבוצות, את הקהילה, ואני אחבר לכם את זה גם להרצאה הראשונה שהייתה היום של פרופסור דוד פסיק, שהיה המנחה שלי, כי הקהילות בעצם, לדוקטורט, עשיתי אצל הדוקטורט, הקהילות בעצם נוצרו באמת במטרה לפחות או יותר מה שדיברנו הבוקר, ליצור אורגניזם שמבין ביחד את המהפכה הזאת ספציפית במחקר, מתוך גם איזשהו רעיון לייצר תובנות משותפות,
וגם להבין פרקטיקות ולהבין שימוש, אבל לא רק פרקטיקות ושימוש. אז בעצם היום, ברגע שהקהילה נפתחה היא באמת התפוצצה, ויש כאן, אפשר לדבר על קבוצות וואטסאפ, לעומת קבוצות פייסבוק, לעומת כל מיני דברים אחרים, אין פלטפורמה מאוד מאוד טובה לעשות קהילה מוצלחת, ולפעמים זה מתקבץ בכל מיני צורות התקבצות, אבל אצלנו באמת הצורת התקבצות הראשונית הייתה קבוצות וואטסאפ, שזה בעיה בפני עצמה גם, וגם יתרון, כי בסופו של דבר זה מאוד מאוד זמין, ואנשים כל הזמן מעורבים במה שקורה בתוך הקבוצה. אז היום יש בעצם 4 קבוצות, זה נולד איך שבעצם הקבוצה הראשונית צמחה. 4 קבוצות ששתיים מהן הראשונות עוסקות בכלים ובפרקטיקות למחקר והוראה אקדמית. הן כמעט מלאות, ממש ממש כמעט מלאות, ואנחנו לא בטוח שיתפתחו עוד, אז כלומר, כמעט כל הקבוצות מלאות והן די בקצה שלהן. קבוצה שנייה, אפילו שלישית, כן, כי זה שתי קבוצות טולס, קבוצה שלישית עוסקת ב development וטכניקל, בעצם בפיתוח קוד או פיתוח מתקדם כדי להשתמש בבינה מלאכותית לצרכים יותר מתקדמים של פיתוח במחקר. אז זה בעצם סוג של קבוצה development, והיא לפעמים פעילה מאוד ולפעמים קצת פחות, הקבוצה הרביעית היא קבוצה שעוסקת באימפליקיישנס, בהשלכות, רגולציה, משילות, קבוצה שהצליחה לקבץ מומחים, אני שמחה להגיד שמומחים מהארץ ומהעולם, כלומר כולם ישראלים, אבל חלקם באמת בעלי מומחיות עולמית ברגולציה, משילות והבנה של באמת השלכות של עולמות הבינה המלאכותית, לא רק על מחקר. הקבוצה הזאת עוסקת גם במדיניות, ונוצרו קשרים עם ועדת הבינה המלאכותית בכנסת, עם ארגון ה-NSS, עם המכון הישראלי לדמוקרטיה, כלומר זו קבוצה שיש לה קור חזק ולכן אני, גם אני אקצר, נדב, נכון? רצית בטח להגיד. לא נהיה לי, אבל כן. אני גם אקצר ואגיד שלכן לחקור את הקבוצות האלה, אוקיי, ממש מהר. לחקור את הקבוצות האלה זה סופר מעניין, הכרחי אפילו. רגע, שני, חץ כזה או חץ כזה? ימינה. יאללה. רק להגיד כזה ממש בקצרה בערך מה רמות הפעילות, אז זה 24 הודעות ביום ממוצע, זה יחד עם הממוצע של המלחמה, שתכף אני אראה שהיה קצת פחות הודעות, ויש הרבה הודעות ביום, סופי שבוע כמובן קצת פחות, אבל אם תראו זה די פרוס על פני כל השבוע. בתחילת הדרך, זו דוגמה מתוך ניתוח של כמה הודעות היו בקבוצת הכלים הראשונה. בתחילת הדרך היו המון הודעות, כלומר כשהקבוצה נפתחה היה פעילות אינטנסיבית מאוד מאוד מאוד. אגב, אנחנו עושים data curation למה שקורה בקבוצות, בעצם אנחנו אוגמים את הידע כדי שכולם יוכלו להשתמש בה, אנחנו עובדים עכשיו על איגום ידע אוטומטי או חצי אוטומטי, אבל זה עדיין לוקח זמן, אנחנו גם נעדכן את זה קצת יותר, אבל בתחילת הדרך עשינו המון עבודה סביב איגום ידע, והתחילת הדרך הזאת הייתה החודשיים הראשונים בהם הקבוצה נפתחה, ובאמת זה היה מאוד מאוד משמעותי לאגום את הידע אז. היום הידע נצבר ככה תוך כדי תנועה בנושאים מסוימים, אז כמו שאתם רואים בהתחלה התחיל מאוד מאוד סוער, ואז התייצב למשהו די יציב. אני רק אגיד, אוקיי, אז אני רק אגיד עוד מילה אחת. בעצם, טוב, אני אוותר, יש לי עוד המון מה להגיד, כן, אבל המחקר הזה בעצם הוא עונה להגדרות הראשוניות של בגינם הקבוצה נפתחה, כי היא לא רק קבוצה לשם קבוצה, היא קבוצה באמת כדי לצבור תובנות משמעותיות ביחד, לכן זה גם, זה מאוד מופרה, זה ברור שיש כאן אוצר ידע בלום בקבוצות האלה, ולכן זה חשוב. תודה, באמת שזה עובר לנדב. תודה רבה. נראה לי שלא נשאר לנו הרבה זמן. לא, יש לנו. אוקיי. אני אדבר על שני דברים יחסית בזריזות.
יש לינקים בשקפים, תקבלו אחרי זה את המצגת, תוכלו כל מיני דברים שאני מדבר עליהם לראות בעצמכם. כמה מכם גם חוקרים מעבר לזה שאתם מרצים? כדי לראות שאני מדייק, יופי, מעולה. אז אנחנו מרגישים שזה לעניין. וואטסאפ, דבר ראשון שעשינו, אקספורט של כל הדאטה החוצה, כן? הוא לא יצא כמו שרצינו, מאוד היה חסר לנו הקשרים בין ההודעות, שזה היה חלק מאוד משמעותי מהניתוח. ניסינו לעשות כל מיני מניפולציות, כדי בכל זאת מהטקסט לזהות את הקשרים, לא הצלחנו. בשלב קצת יותר מתקדם במחקר, התמזל מזלי והטלפון שלי נפל על הרצפה, נשבר המסך. הלכתי לתקן אותו אצל הבחור שמתקן טלפונים, ובתוך השיחה התגלה שיש איזו אפליקציה של האקרים שיודעת לשלוף מהטלפון את כל הוואטסאפ עם הקשרים וזה, קצת מפחיד, אבל מי שעושה מחקר בתחום הזה כנראה זה בלתי נמנע. הורדנו את האפליקציה, יש לינק לאפליקציה, תיזהרו, מוציאה את כל הדאטה ואז אפשר גם לזהות את ההקשרים. דבר נוסף ומעניין שהיה, בגלל שהמחקר היה ארוך והתרחש לאורך הרבה זמן עם הרבה איטרציות וראיתם גם כמה קבוצות, אז רצינו לייצר איזשהו תהליך אוטומטי, שכל פעם אנחנו מזינים את הדאטה וכל פעם זה רץ על אותם תהליכים, אותם מנגנונים של ניקוי הדאטה וחילוץ מידע וטיוב שלו, אז השתמשנו בכלי שקוראים לו N8N. יכול לעזור לכם גם כמרצים, יש לכם הרבה סטודנטים, הם מגישים עבודות, יש המון מלל שצריך לאבד אותו, לתת לו הערכה, כלי מאוד no code, כן? לא צריכים לכתוב קוד, ואתם יכולים שם לראות ככה ציור של איך שזה מתרחש. בשלב יותר מתקדם, ראינו שאנחנו צריכים בסוף לעבור לשימוש בגיליונות אלקטרוניים, גוגל. כן, כן, אני עוד... להצביע? לא צריך. אז העברנו את זה גם לגיליונות אלקטרוניים, רצינו לעבוד בצורה משותפת, לא כל אחד לבד. ואותו דבר, בסוף היינו צריכים לעבוד עם קולאב, מי שמכיר, ג'ופיטר נוטבוקס כאלה, כדי לעשות את האוטומציות, את התהליכים של הניקוי. וגם פייתון בסוף לא הייתה ברירה, השתמשנו בו, אפשר לראות קצת תמונות של הדברים שעשינו. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה ממש על הטקסט אנליסיס עצמו. ניסינו למצוא, קודם כל, יש פה גרפים שגם אם הקליקים עליהם מגיעים לאיזשהו עמוד כזה עם הרבה יותר הדגשות על השוואות בין כל מיני פיצ'רים של LLMים, כן? Large Language Models, מה שאנחנו מכירים מה-ChatGPT, דברים כאלה. אז הדבר הראשון שרצינו להקפיד עליו זה האיכות. רצינו שהוא יזהה בצורה מאוד מאוד מוקפדת את הקטגוריות, את התמות, את ה... אני יודע, עוד דברים שהיו בתוך השיח. ואחרי שהתכנסנו, עשינו על כל דבר כזה הרבה מאוד איטרציות, בדקנו בצורה אישית את כל הפלטים של כמה מודלי שפה שונים, כדי להחליט על איזה מודל שפה הוא הכי טוב. היו לו אתגרים עם עברית, אני מספר את זה לכולם שעובדים, מתלבטים, לשאול אותו בעברית או לשאול אותו באנגלית. בסופו של דבר, עדיף לעבוד באנגלית. חייב להגיד לכם שזה איזשהו שורה תחתונה. וגם מתוך כל מיני שירותים של תרגום לעברית, דפנו בסוף להשתמש בגוגל טרנסלייט, שהוא היה הרבה יותר מוצלח, ואני יודע שאני מכיר אתכם מהשיחות, לפעמים אנשים חושבים שהצ'אט GPT עצמו, או הקלוד, או הג'מיני, יודעים לתרגם טוב. גוגל טרנסלייט מתרגם הכי טוב, שומר ממש על האיכות, ואז הפעלנו את זה עליו, פה הוא כבר הפסיק להתלונן, ובגלל שיש לנו מסה מאוד מאוד גדולה של טקסט, אז גם היינו צריכים להתחשב בעלות. להריץ את המודלים עולה קצת כסף. אז גם ניסינו לאזן בין האיכות לבין העלות. ודבר אחרון, לא מעט prompt engineering, כל פעם משפרים שפרומפטים כדי שיצליחו ויתנו לנו תוצאות טובות, יזהו את הקטגוריות, את התמות, את אני יודע מה, האיקונים וכן הלאה. דבר אחרון, לאורך הזמן, לאורך כל התהליך הזה, התחלנו עם מודלים שהם היו מיכולות מאוד קטנות לקבל טקסט מאוד קטן, זהו, סבבה. ואחד הדברים המשמעותיים שהשפיעו לנו על ההחלטות עם איזה מודל שפה לעבוד, מעבר לאיכות שלו ולכמה הוא עולה, זה כמה הקונטקסט ווינדו, כמה טקסט אפשר לשים בשאלה אחת. כשאתם מעבירים את הטקסטים מהקבוצות, מהדיונים, וגם את הפרומפט אינג'ינירינג שלנו, כמה אפשר בבת אחת. אז אלה היו השיקולים. נפרט עליהם בצורה הרבה יותר רצינית במאמר. זהו, תודה. לא, כמעט. רגע, כמעט. אני רק אגיד שני משפטים לסיכום, כי לא הספקנו את כל מה שרצינו, אבל יש כאן QR code להזמין אתכם להשתתף בשאלון שמלווה את הקבוצות,
הזדמנות אחרונה לפני שאנחנו סוגרים את הדבר הזה, כי אנחנו גם מגרילים 10 שוברים של 100 ש"ח, אז זה שווה במיוחד. תשתתפו בדבר הזה, כי אנחנו צריכים עוד אנשים שימלאו את זה, אנחנו רוצים שזה יהיה רוחבי. ואני רק רוצה לסכם ולהגיד ש... מה? אין לנו? אז אנחנו... תקבלו את המצגות, ואם יש שאלות, אנחנו נשמח לקבל 2 שאלות לפני שאומרים, עוברים הלאה. בהפסקה. עוד שאלות? תודה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. אנחנו עכשיו נעבור ל3 פרזנטציות באמת קצרות, רק כדי לתת לכם הצצה. אנחנו כאן, מי שירצה לשוחח איתנו לאחר מכן. 3 פרזנטציות קצרות שיראו לכם הצצה לאינטראקציה בין אדם, לא משנה אם הוא מורה, חוקר, מרצה באוניברסיטה, לבין המכונה. וזה יהיה הפוקוס, אינטראקציית אדם מכונה. אז היי לכולם. לי קוראים גיא כהן, אני דוקטורנט בבית ספר לחינוך, תחת ההנחיה של דוקטור ענת כהן, ולא, אין קשר משפחתי. אז אנחנו נציג לכם עכשיו 3 קייסים שאנחנו בעצם, 3 מחקרים שבעצם עשינו במעבדה, וחשוב לציין שכולם מומנו על ידי לשכת המדענית הראשית במשרד החינוך, ועל ידי המרכז לחינוך מדעי וטכנולוגי. אז אוקיי, אז המחקר שלי מתעסק בגדול באיך אפשר להשתמש בג'ן AI לקידום תהליכי למידה. מאוד בקצרה, אנחנו בעולם של SRL, של למידה עצמאית. בעצם אנחנו כבר כמה שנים עובדים עם משרד החינוך לפתח הכשרות גם למורים וגם לתלמידים, איך לקדם מיומנויות של SRL. ובעצם במחקר הזה, אחרי שהרצנו תוכנית במשך תקופה מאוד ארוכה, אז רצינו לראות לאיזה שימוש בכלל נוכל להשתמש, האם בכלל הג'ן AI יכול לסייע לנו בהכשרות. ספציפית אנחנו מתעסקים בסוכנים דיגיטליים, בצ'טבוט שמבוסס על ג'ן AI, ולפני כן רצינו לראות, אוקיי, מה בעצם התחום תוכן שהצ'טבוט הזה יכול לסייע לנו, ובגלל שראינו שבעצם התהליך הזה שמכשירים אותם, אנחנו משלבים בין פתרון בעיות ללמידה עצמאית, שיש הרבה קשיים בדרך. זאת אומרת, אתה יכול להכשיר את הלומדים לאיזשהו מסלול מסוים, בסוף, בזמן שהם ינסו לפתור את הבעיה באמצעות המסלול הזה, יהיו להם קשיים. אז קודם כל ניסינו להבין איזה קשיים יש, ואז איך בעצם, איזה עקרונות עיצוב של צ'טבוט שאמור לסייע ללומדים, בעצם צריך להכיל כדי להתמודד עם הקשיים. אין לי הרבה זמן, אני רק אגיד שזה בעצם התהליך שהלומדים עברו, יש את השלב של החשיבה המקדימה, ביצוע ורפלקציה, ורצינו למפות באיזה אזורים בעצם היו להם יותר קשיים, כאשר המסגרת הזאת שבנינו היא קוגנטיבית, מטה-קוגנטיבית. זאת אומרת, התלמידים לומדים לבצע אסטרטגיות, ואז אחר כך עם הזמן הם יהפכו להיות מיומנויות של הלומדים. בעצם הקושי הראשון שראינו זה קושי באססמנט, מצד אחד רואים את הדיווח של המורים על התלמידים שלהם, ומצד שני את הדיווח של הלומדים עצמם, שהוצאנו מתוך סרטוני וידאו שהם צפו בהם וענו על שאלות, ואפשר לראות שבעצם המורים והתלמידים מדווחים בצורה אחרת. אז יש איזשהו קושי של הדיווח בכלל על הקשיים ועל המיומנויות. הדבר השני זה באמת קשיים קוגניטיביים, אפשר לראות שהרבה מהקשיים מתרכזים בהתחלה, בחקר של הבעיה, בזיהוי של הבעיה, ואצל התלמידים הם בכלל לא עושים evaluation או רפלקציה. והדבר השני שראינו שבעצם היו קשיים שהם לא רק קוגניטיביים, שהם קשיים מוטיבציוניים, רגשיים, ושבעצם אחד הדברים הקשים שהיו ללומדים זה לנהל את התהליך למידה בעצמם. תמיד זה רצו למורה או להורים ולאחים. אז מתוך הקשיים האלה בעצם הגענו למסקנה שאנחנו חושבים שהעקרונות עיצוב של צ'טבוט שמבוסס ג'ן AI שאמור לתמוך בלומדים עצמאיים, אז קודם כל שזה צריך להיות בתהליך מסודר וסגור. יש כאלה שטוענים שצריך לשלוח אותם ישר לצ'אט GPT, אנחנו חשבנו שזה צריך להיות סגור, מסודר, הם צריכים לעבור איזשהו תהליך כי גם ככה הם מתפזרים. הדבר השני זה בעצם לתת להם איזשהו משוב מותאם אישית, כי ראינו שהם עבדו בצורה שכולם קיבלו את אותה תוכנית, ולכולם זה היה ממש קשה למורים, והם היו צריכים לתת משוב לכל לומד.
והדבר השני שצריך אססמנט בריל טיים, בזמן אמת. אני ממש אדגים בקצרה, אנחנו פיתחנו בוט בשם מוטי, בגלל שהוא מתעסק לא רק בקוגניטיבי אלא גם במוטיבציוני, באיך ללמד ילדים לווסת את המוטיבציה שלהם בעצמם, לא רק להגיד להם כל הכבוד אתם אלופים, אלא שהם יגידו לעצמם כל הכבוד אנחנו אלופים. ורק רציתי להראות איך זה בא לידי ביטוי ממש בקצרה, אז בעצם כמו שאמרתי לכם, התהליך הוא סגור, זאת אומרת, הם עוברים איזושהי אסטרטגיה, ורק אחרי שהם מסיימים אותה או מצליחים, הם עוברים לאסטרטגיה הבאה. מבחינת הפרסונליזציה, אז קודם כל אנחנו נותנים להם איזושהי אסטרטגיה כללית, אם זה לא מתאים, אז שואלים אותה מה הקושי, והוא לומד מה הבעיה, זה צ'טבוט גנרי, אז הוא לומד מה הבעיה שהלומד מתמודד איתה, המשימה, ונותן איזושהי אסטרטגיה שהיא מותאמת אישית. אני אגיד גם ממש בקצרה שהיה לנו קשה שאיך לדאוג שלא יהיו הטיות מבחינה מגדרית, ועדיין שהמשוב יהיה אנושי. כמובן שהתלמידים יודעים שזה מבינה מלאכותית, ואם זה לא עובד, אז עוברים למורה ולכיתה, ומבחינת real-time assessment, אז בעצם אנחנו יודעים לפי השיחה שלהם איך הם התקדמו, איפה היה להם קשיים ובאיזה מיומנויות הם שולטים יותר, פחות, וככל שהם עושים, פותרים יותר משימות, אז אפשר לראות את ההתקדמות. זה בגדול. דפנה. תודה גיא. עד שדפנה תעלה, אני רק אגיד שאת הצ'טבוט הזה אנחנו מפעילים גם עם ילדים, ובאופן מאוד מאוד מפתיע, גם בוגרים משתמשים בזה, פרחי הוראה, סטודנטים בוגרים, והפידבקים הם נהדרים. בבקשה דפנה. טוב, שלום לכולם, קוראים לי דפנה וידוב, אני רק אעביר, העברנו, אוקיי? אז זאת השאלה המרכזית ששאלנו את עצמנו, מה התרומה של האינטראקציה בין החוקרים לבין JetGPT לפיתוח של כלי הערכה שנקרא SGT כדי להעריך מורים? לא שומעים? אוקיי, אני מסתובבת יותר מדי. כדי להעריך ידע של מורים בקידום למידה עצמאית. אז SRL גיא דיבר על זה, אנחנו במעבדה שלנו עוסקים הרבה בנושא של למידה עצמאית. אנחנו חושבים שזה דבר מאוד חשוב בימינו, בגלל הקשר שלה להצלחה בלימודים, לקידום הרגלי למידה עצמאיים, לפיתוח מוטיבציה ללמידה. אנחנו התמקדנו פה במחקר הזה במורים. אנחנו חושבים שהמורים הם, יש להם תפקיד חשוב בקידום למידה עצמאית, ומעט מאוד ידוע האם וכיצד מורים מקדמים למידה עצמאית בכיתה שלהם, ולכן מאוד חשוב להבחן את הידע הזה בקרב מורים. כשאנחנו מדברים על מבחן הערכה, אז אנחנו מדברים על SJT, Situational Judgment Test, שזה כלי, זה מתודולוגיית הערכה שמבוססת על סיטואציות מציאותיות, ויש לה פוטנציאל מאוד טוב כדי להעריך ידע ישראלי בקרב מורים. לפתח מבחן כזה זה מאוד מורכב, ולכן זה הוביל אותנו לרעיון שאולי בינה מלאכותית יכולה לעזור לנו בפיתוח של הכלי הזה. מה שאתם רואים כאן, אני מקווה שאתם רואים, ניסינו להגדיל את הכתב כמה שיותר, זה בעצם התהליך, תהליך של פיתוח המבחן SJT, מבחן הערכה. מה שאתם רואים למעלה, זה, עשינו את הפיתוח בשני שלבים, קודם כל החוקרים פיתחו את המבחן, ורק אחרי זה JGPT, ורצינו לראות את ההשוואה ולראות מה התרומה ההדדית של כל אחד מהחוקרים והבינה המלאכותית. אז כמו שאתם רואים למעלה, זה התהליך של החוקרים. אז קודם כל להגדיר את הידע ב-SRL, אחרי זה להגדיר את המטרה של הכלי. דבר שלישי, זה פיתוח מקצועי של המורים. בעקבות הפיתוח המקצועי, המורים העלו קשיים מתוך היישום בכיתה. מהקשיים ניסחנו סיטואציות מציאותיות ורלוונטיות, וניסחנו מאגר של סיטואציות, ומתוכם בחרנו את העשר המרכזיות. כמו שאתם רואים, השלבים, התהליך של ה-JGPT הוא קצת יותר מקוצר. אז קודם כל הגדרה של הידע הישראלי,
העלאה של קשיים וניסוח של מאגר של סיטואציות ובחירה של 10 סיטואציות. אז אנחנו רואים שהתהליך של ה-JGPT היה מקוצר יותר. מה שאתם רואים כאן זה התוצר של הניסיון הראשוני שלנו. אז קודם כל גיבשנו איזשהו תהליך לפיתוח כלי SJT להערכת SRL שמשלב בינה מלאכותית וחוקרים. מה שאתם רואים פה ברשת הזאת, המפה הזאת שיצרנו אחרי ניתוח מאוד מאוד ארוך, זה בעצם הסיטואציות שהן בקודים. אתם רואים שמה שמופיע בירוק זה הסיטואציות של החוקרים, ומה שמופיע בכחול זה הסיטואציות של ה-JGPT, ואנחנו בעצם עשינו ניתוח שיש לנו בעצם רשת שמראה לנו איפה יש לנו סיטואציות והקטגוריות מכוסות ואיפה חסרות לנו קטגוריות. עכשיו זה מאוד קריטי המפה הזאת, מכיוון שהיא מאפשרת לנו לראות אם הכלי שלנו, שהכלי שלנו יבטיח הערכה מיטבית של הידע הישראלי שאנחנו רוצים להעריך אצל המורים שלנו. זהו, הצגנו בקצרה איזשהו תהליך גישה שעשויה לסייע בהערכה של מורים באמצעות הבינה המלאכותית. ראינו את השלבים, בדקנו את הסיטואציות, את התוצרים שנוצרו, ומה שהגענו למסקנה מאוד מאוד חשובה, שקודם כל בינה מלאכותית יכולה לייעל שלבים מסוימים שהם מאוד מורכבים בתהליך הפיתוח של הכלי, אבל גם מצאנו שלחוקרים יש מקום מאוד מאוד חשוב בתוך התהליך הזה, ומה שזה אומר שאנחנו לא יכולים להסתמך רק על המערכות האוטונומיות, והמעורבות של האדם היא מאוד מאוד קריטית. תודה רבה לכם ולצוות פה שעבד קשה על המחקר הזה. היי, אני אורית, גם אני מהצוות מאוניברסיטת תל אביב, ובעצם מה שאני רוצה לעשות זה קצת להמשיך את הרעיון של דפנה. גם במחקר הזה אנחנו חוקרים בעצם את האינטראקציה בין האדם, החוקרים במקרה הזה, ו-ChatGPT. וספציפית עשינו את זה במסגרת פיתוח אפליקציה. לנו יש אפליקציה שקוראים לה לנגי, שזה יומן מחקרי ללומדי שפה. אני אסתכן ואומר שזה היומן היחיד שיש ללומדי שפה כאפליקציה, וכרגע היא עובדת ברמה מחקרית. אנחנו אוספים את הנתונים ללומדי שפה, סינית אגב, בטיוואן, ואנחנו רוצים להפוך אותו לאפליקציה לימודית. אנחנו עוד, מאוד מאוד מעמידים ביכולות היומן ככלי לימודי, ביכולות האפליקציה ככלי לימודי ללומדי השפה. ומה שעשינו, רצינו להשתמש ב-ChatGPT, כדי שיעזור לנו לעשות דיזיין לאפליקציה. ומה שאני רוצה להראות לכם עכשיו זה בעצם, בעקבות התהליך ששלושתנו, שלושת החוקרים, אני, דוקטור ענת כהן ודוקטור דרור שני מאוניברסיטת תל חי, בעצם מיפינו את התהליכים המרכזיים שבעצם הבנו שקרו בתהליך הזה. עכשיו, למעשה אני מניחה שכולכם חוויתם את הדבר הזה, אתם עובדים עם הכלים האלה, ChatGPT, Gemini, Claude, כל הכלים האלו, ואתם במוחכם חושבים, אוי, פה הוא צדק, פה הוא לא צדק, פה הוא עשה משהו כזה, פה הוא עשה... כל הזמן עולים לכם כל מיני מחשבות על מה שקורה. וזה בדיוק מה שעשינו פה, פשוט שיימנו את התהליכים המרכזיים בעבודה שלנו מול ChatGPT. ChatGPT אגב נתן לנו 14 הצעות לתכנון של האפליקציה הלימודית, על בסיס האפליקציה המחקרית שקיימת, נתנו לו תיאור של האפליקציה המחקרית, ואנחנו לקחנו את 14 הצעות והרמנו את זה רמה אחת הלאה, לפי הידע שלנו ולפי הידע שקיבלנו גם מהלומדים שהשתמשו באפליקציה עד היום. וגילינו שלושה תהליכים, התהליך הראשון אני אקרא לו, אפשר להשתמש בזה? התהליך הראשון הוא בעצם הספציפיקציה, שזה בעצם מצב שבו ChatGPT זורק, סליחה, אני אשתמש במילה לא יפה, קלישאות, גנריות, כל מיני מילות שיווקיות כאלה, סטנדרטים, בזורדים וכדומה. אחלה, סבבה, אני לא נגדו בעניין הזה, זה מעולה דווקא. אנחנו לקחנו את הדברים הגנריים שישמעו כמו משהו שכל אפליקציה חינוכית, למעשה הרבה אפליקציות יצטרכו שיהיה להם,
והתאמנו את זה לאספקטים הספציפיים של האפליקציה שלנו. למשל, האפליקציה שלנו בעצם היא אוספת, לומדים מתעדים בה את למידת השפה שלהם בחיי היומיום. אז אנחנו הלכנו הלאה ואמרנו, אוקיי, אתה נתת רעיון של לתת ללומדים המלצות ללמידה עתידית, זה היה ההמלצה הגנרית. אנחנו לקחנו ואמרנו, להגיד ללומד מה האירוע הבא בחיי היומיום שהוא צריך ללכת ולעשות, לסופר, למסעדה וכדומה. אז זה דוגמה לאיך הצעה גנרית של ChatGPT הפכה להיות הצעה ספציפית אצלנו באפליקציה. לגבי הסינתזה, שזה התהליך השני, ChatGPT הציע 14 הצעות, והם לא קושרו אחת עם השנייה, והם לא קושרו גם עם ספרות ותיאוריות ופרקטיקות ידועות. ואנחנו נשינו את הקשר. למשל, ChatGPT אמר בגדול כזה, אחלה רעיון, גול, שהלומד יגדיר לעצמו מטרות, נגיד, לא, האמת שהוא אמר באופן כללי, שזה מתקשר גם לגנריות, שזה הרעיון הראשון, שהלומד יגדיר לעצמו מטרות. אנחנו אמרנו, מה המטרות בעצם שהלומד יכול להגדיר לעצמו, זה אגב הספציפיקציה, אבל הלכנו ואמרנו, רגע, גול, יש גול סטינגס, יש תיאוריות, יש תיאוריה מאוד מפורסמת שנקראת גול סטינג, ויש לה כל מיני רעיונות מאחורי שאפשר לשלב, והרחבנו את הנושא בהתאם. והדבר השלישי היה, ChatGPT יוצא דברים שחשבנו שהם לא רלוונטיים ושללנו אותם לחלוטין, או שקצת שינינו אותם. למשל, ChatGPT ישר אמר, גיימינג, גיימינג, גיימינג. אנחנו לא אמרנו גיימינג, רגע, רגע, רגע. לא כל אחד אוהב לעשות תחרויות. יש לומדים שרוצים לעשות תחרויות, יש לומדים שלא רוצים לעשות תחרויות. והוא הציע לנו כזה individual leaderboard וcompetition. אז אנחנו אמרנו, בסדר, אבל רק אם הלומד בוחר לעשות את הדבר הזה. זהו, למעשה. תודה. תודה אורית, ובאמת תודה לכל הקבוצה. אני רק אסכם ואומר שהרבה מהדברים שאנחנו עושים, אנחנו גם מיישמים אותם ומשלבים אותם בפרויקט אירופי שיש לנו במסגרת פרויקט הורייזן. הרבה דברים שנעשים פה בארץ, אצלנו במקרה בתל אביב, מיושמים פה במחקרים, ואנחנו גם בודקים איך זה קורה במדינות אחרות, כדי לא להישאר רק בקהילה המקומית, ואני מודה לכם על ההקשבה. אנחנו נעבור לחלק השני, אני קוראת אבינועם, אני מזמינה אותך לפה, מנכ"ל הנדסה בהראל. אבינועם, אני אתן לך להציג את עצמך ואת מה שאתה הולך להראות לנו היום. תודה רבה. טוב, אז קודם כל שלום לכולם. אני שמח לקחת חלק מהאירוע הזה. אז קצת על הראל טכנולוגיות. אז קודם כל, אני אבינועם, אני סמנכ"ל הנדסה בהראל טכנולוגיות, מנהל צוות של ארכיטקטים של פתרונות. נאמר פה הרבה בסשנים לפניי על ChatGPT, על אימוני מודלים, על, בוא נגיד, בסוף הלקוחות מבינים שהם רוצים לבוא ולחקור את הדאטה שנאגר אצלהם, ולבוא ולהפיק מנו תובנות בלא מעט מקרים, ולבוא ולייצר מערכות, אם זה אימוני מודלים, אם זה LLMים וכן הלאה. אז היום יש הרבה לקוחות, במיוחד באקדמיה, אנחנו עוד מעט נציג, אבל יש המון מידע שנצבר בסקטורים האלה, אם זה באקדמיה, אם זה בבריאות, ואנשים רוצים לבוא וללמוד ולנצל ולאמן מודלים בצורה חכמה. עכשיו, ChatGPT זה מוצר נהדר, אבל צריך לבוא ולהבין איך אנחנו בונים אותו, איך אנחנו מנהלים את הקלאסטר הזה, איך אנחנו מנהלים את הפרפורמנס שלו. ופה אנחנו נכנסים לתמונה בבית של איך לבנות קלאסטר נכון, אם זה ב-on-prem, אם זה ב-hybrid, מול ענן אחד או מול מולטי-קלאוד, ופה הראל טכנולוגיות נכנסת ביחד עם NVIDIA, ומביאים את הכלים שיכולים לבוא ולתת לכם מענה בתור לקוחות, כדי בשורה התחתונה אנחנו רוצים לבוא ולקצר את זמן אימון המודל. הרי הזמן של החוקרים ושל גופי המחקר הוא משמעותי, כלומר, אם אני יכול לבוא ולבנות קלאסטר בצורה נכונה על ידי אימון נכון, אני יכול לקצר כמובן את הזמן שבו אני עולה עם המערכת למצב פרודקשן, או למצב שבו האימון בא ומתמצא. אז כמו שנאמר לפניי, מזהים המון המון תרחישים בהם לימוד מכונה, הוא בא ונותן לנו ערך משמעותי, במיוחד בגופי מחקר אקדמיים.
לצורך העניין, אני היום יכול לעצר מודל, אם זה מודל LLM, אם זה מידול גרפי, אם זה מידול של זרימת אוויר, זה יכול להיות בין תעשיות ביטחוניות, אין בתעשיות מסווגות וכן הלאה, כמובן בגוף האקדמי ובגוף רפואי, בסדר? אנחנו רואים המון המון מחקרים שקורים בבתי חולים, במשרד הבריאות, כמובן יש לנו לא מעט לקוחות שאנחנו עושים ביחד, אם זה באוניברסיטה העברית, אם זה בטכניון, אם זה בוויצמן, אם באוניברסיטת חיפה, אנחנו עובדים המון עם החוקרים ובונים את הקלאסטרים שלהם מריצים את המודלים שנאמרו פה לפניי. אז אנחנו ביחד עם NVIDIA יכולים לבוא ולהנגיש עבורכם מערכות מה שנקרא pre-configured, כלומר, כנראה מה שאתם מריצים או עובדים מול ChatGPT, כנראה שיש עוד כמה גופים בעולם שבאים ורוצים לבוא ולעשות את אותו מחקר או את אותו מודל, ואז אני מאפשר לכם לבוא ולהריץ מודל, מודל שהוא כמעט מוכן למה שאתם צריכים. אנחנו עושים לו fine-tuning, אם זה בעולם האופן סורס או אם זה בעולם לינוקס וכן הלאה, ואנחנו עושים לו fine-tuning ומגישים אותו עבורכם החוקרים, בשביל לבוא ולקצר את הזמן שאני עולה עם מערכת פרודקשן, אם זה on-prem או אם זה בענן. עכשיו, בואו נדבר קצת על המערכות, בסוף ChatGPT, מידול גרפי וכן הלאה, בסוף זה אמור להיות, זה רץ על איזשהו כוח עיבוד, כן? גם בענן, או גם בענן של NVIDIA או AWS או Google או whatever, אנחנו, בסוף זה רץ על איזושהי פלטפורמה, בסדר? עכשיו, הפלטפורמה הזאת יש כל מיני מערכות, שהיום אנחנו כבר מדברים על תקשורת שהיא מטורפת, אנחנו יכולים להגיע ל-800 ג'יגאביט פר סקנד לכרטיס גרפי, אנחנו יכולים לקבל תקשורת בצורה מאוד מאוד גבוהה, למה? כי אנחנו רוצים, איך אמרנו, הזמן של המחקר זה דבר יקר מאוד, רוצים לבוא ולייצר מצב שבו אנחנו מקבלים פרפורמנס בצורה הכי טובה שיכולה להיות ולקצר את זמן המחקר. עכשיו, כשאני בונה קלאסטר, כשאני מנהל קלאסטר כזה, אני צריך לוודא שהוא בצורה מיטבית, שאין לי מצב שבו הקלאסטר לא מספק את הצרכים בצורה אופטימלית, ולכן הצורך של בנייה נכונה של קלאסטר זה דבר אקוטי, זה דבר שהוא הכרחי. כי אם אני באתי עכשיו ושמתי מערכת שבה אני יכול להריץ X חישובים, א' כל אני צריך לנהל את הסדר של המחקר, כי לרוב יש כמה חוקרים שעובדים מול אותו קלאסטר, אני צריך להבין מה הפריוריטי, מה הפוליסי, איך נכון לבוא ולעשות את הניהול של המשאבים האלה, כי המשאבים האלה מאוד יקרים, ומעבר לזה שאני מנהל את המשאבים, אני רוצה לוודא שלא יהיה לי GPU starvation, שלא יהיה לי מצב שבו ה-CPU בטלנק, הממורו הבטלנק, הנטוורק הוא הבטלנק, או הסטורג' בוודאי, מייצרים לי מצב שבו הקלאסטר לא בצורה אופטימלית רץ ומריץ את המערכת. אז בוודאי יש הרבה מה לדבר בעניין הזה, וכמובן זה המערכת שלנו מאפשרת לנו להיות הן במצב של און פרם, והן במתפשקות עם גופי ענן כאלה ואחרים, שלרוב גופים האקדמיים יש אפשרות לבוא ולעבוד מול ענן. אז כמו שאמרתי, בניית קלאסטר היא בנויה הן מהתייחסות לאון פרם, הן בהתייחסות לענן, הן בתמיכה של המערכת, הרי טכנולוגיות היתרון שלה שהיום, כמו שאתם מכירים, הגופי מחקר עובדים המון עם open community, כן? עובדים המון, אם אנחנו מדברים, אם אתם מכירים בוודאי, Hugging Face, לימידול ללימוד LLMים וכן הלאה, Slurm, open, יש המון המון מערכות שהן open source. עכשיו, לopen source יש יתרון, א' כל, אני יכול לבוא ולקבל את זה, ואני לא צריך לשלם רישוי, ולא צריך לדווח לאף אחד מה אני עושה עם המערכת. מצד שני, אני רוצה לוודא שיש לי תמיכה והמערכת תעבוד. אז הראל טכנולוגיות, כמובן ביחד עם NVIDIA, יודעת לבוא ולתת support לעולם האופן סורס, בסדר? שזה דבר אקוטי לחוקר, שאם מערכת לא רצה בצורה אופטימלית, או יש לי בעיות במידול, אני יש לי למי לפנות. אתם לא נשארים לבד בעולם התשתית, ואני מאפשר לבוא ולתת תמיכה מלאה לעולמות האופן סורס. אנחנו עובדים בחברת הראל עם המון המון ונדורים, NVIDIA, DDN, NetApp, Lenovo, Fujitsu, וזה בעולם של החישובים זה פחות קריטי הוונדור, אבל איך מחברים את הפאזל הזה, זה הדבר החשוב. כמו שדיברתי קודם, יש לנו לא מעט ניסיון עם גופים אקדמיים בבניית קלאסטר. אנחנו לרוב בונים את המערכת בצורה היברידית, ואנחנו פה לשירותכם, יש שם המון המון מה לספק, המון המון מה לחשוב ביחד, ובהחלט יש דרך לבוא ולבנות קלאסטר בצורה מיטבית.
יש לכם פה יכולת לבוא ולהתממשק לכלים של אופן סור של NVIDIA, אני ממליץ לסרוק את הברקוד, תוכלו לקבל גישה שמה לכל הפלטפורמות אופן סור שיש ל-NVIDIA להציע, לכל אחד מהמודלים שמוצגים כאן, ואנחנו נשמח לתת לכם מענה. אני רמי ואני מנהל את תחום החינוך והאקדמיה בישראל, בעצם אחרי על כל תחום ההכשרות. בהמשך למה שאבינועם אמר, NVIDIA היום בעצם, אם דיברו על מהפכת ה-AI, אז בעצם המהפכה הזאת מתקיימת באמצעות הטכנולוגיות של NVIDIA, והיום אני אדבר איתכם קצת על פרקטיקה, איך אנחנו כ-NVIDIA בעצם עוזרים לסגל האקדמי, לסגל ההוראה, בעצם לצמצם פערים וללמד את המידע הזה הלאה לסטודנטים, ואיך אנחנו בעצם נותנים כלים למרצים להשתמש בהם. אוקיי. אז באמת, בעקבות המהפכה הזאת, יש ביקוש מאוד גדול ל-AI. המון המון מפתחים מבקשים ללמוד את התחום, והתחום הוא ענק. התחום הוא ענק, ולכן NVIDIA פיתחה פלטפורמה שנקראת Deep Learning Institute. זה בעצם פלטפורמת למידה שכל אחד יכול להתחבר אליה. הפלטפורמה הזאת היא פלטפורמה שמרכזת את כל תחומי ה-AI. יש גישה למפתחים ויש גישה מיוחדת עבורכם שנקראת Educator Programs. כל אחד יכול להיכנס לשם. ומה שמיוחד בסקשן הזה, בתוך האתר שלנו, זה שאנחנו נותנים כלים למחנכים, למרצים באקדמיות, וגם עכשיו אנחנו עושים איזשהו פיילוט עם תיכונים, אז זה משהו שמאוד יכול לעזור לכם. אחד הדברים שאנחנו בעצם מציעים זה טיצ'ינג קיט לכל מרצה או מורה. בעצם הטיצ'ינג קיט האלה זה ערכות הוראה שאפשר, שאנחנו מחלקים בחינם למורים. אני אתקדם קדימה, זה לא עובד. ערכות ההוראה הזאת האלה בעצם מכילים כל מיני מצגות, הרצאות, חומרי השערה לאותו מורה, איך ללמד AI ואיך להנגיש AI באקדמיה. כמובן שיש לנו כרגע שישה תחומים שאפשר לקבל את הערכות האלה, אקסלרייטד קומפיוטינג, דיפ לרנינג, AI and Robotics, Data Science, Graphic ו-Omniverse, ו-Science ו-Engineering. אז אם אתם נמצאים בפקולטה שלכם וצריכים איזשהו ערכה מסוימת, אתם פשוט מגישים בקשה ובעצם מקבלים את כל הערכה הזאת עם המצגות, הכל מוכן ישר לסטודנטים. עכשיו, הפלוס הגדול פה, שאם אתם הגשתם בקשה ואושרתם על ידי NVIDIA כסגל הוראה, כסגל אקדמי, אתם מקבלים גישה, לקורסים, ה-self-paced courses של NVIDIA. זה קורסים, חלקם חינמיים, חלקם בעלות, ובגלל שאתם מאושרים כסגל אקדמי, אתם יכולים לקבל את הקורסים האלה גם בעלות, כאילו הקורסים שעולים כסף, אתם תקבלו אותם בחינם עבור הסטודנטים. זאת אומרת, כל סטודנט יכול לקבל קורס חינם מ-NVIDIA. הקורס הזה מקנה לו תעודה בינלאומית מ-NVIDIA, אז במידה והוא יוצא לשוק העבודה, אז יש בהמתחתו גם עוד איזשהו קורס, עוד איזושהי הסמכה ב-AI, וזה בעצם מכניס אותו לפתח קריירה בתחום. כמובן יש פה את כל התחומים שציינתי מקודם, Data Science, Deep Learning, Generative, הכל נמצא פה. אחד היתרונות של הקורסים שלנו, הרי בשביל ללמד AI צריך GPU מאוד חזק, ואנחנו פה ב-NVIDIA, באמצעות הפלטפורמה הזאת, מקצים GPU בענן לכל סטודנט, שזה משהו שהוא לא מובן מאליו, כי היום בשביל להריץ מודל AI אתה צריך מחשב מאוד מאוד חזק, ולכן בסביבה הזאת של הקורס, יש GPU בענן שבעצם נותן לאותו סטודנט לאמן רשתות של בינה מלאכותית, שזה אחלה. מעבר לזה, עוד כלי שאנחנו נותנים לאקדמיה, זה בעצם University Ambassador Program. זה בעצם כל אוניברסיטה או כל מכללה יכולה לבחור נציג מטעמה שיש לו רקע ב-Deep Learning, Accelerated Computing, Data Science, ובעצם לעבור הכשרה אצלנו ב-NVIDIA, זו תוכנית מאוד יוקרתי, בדרך כלל PhD מגיעים אלינו, תואר שני, פרופסורים, ובעצם
הוא שגריר של NVIDIA באותה מכללה, באותו אוניברסיטה, והוא מקבל מאיתנו המון המון חומרים מעבר ל-self-paced courses, וגם מקבל קורסים מאוד מתקדמים שהוא יכול להעביר גם באוניברסיטה וגם בתעשייה. אז אם יש לכם מועמדים מתאימים שירצו להיכנס אלינו, אנחנו נשמח. זאת התוכנית. ואני אסיים עם השקף הזה. ל-NVIDIA יש המון המון תוכניות עבור הסגל האקדמי. אחד מהם זה אקדמי גרנטס, מענקים שעוסקים בחומרה. אם אתם אוניברסיטה שעושים מחקרים ואתם צריכים GPU, אז אפשר להגיש בקשה. והיום אנחנו נותנים לא רק חומרה, אנחנו נותנים גם תוכנה. מלבד זאת, יש לנו גם, אם יש לכם סטודנטים שעוסקים בסטארט-אפים, אז אפשר גם להכניס אלינו לתוכנית האינספשן, שגם אנחנו בעצם מלווים סטארט-אפים ומעניקים להם מנטורים. ואני ממליץ לכם באמת לסרוק את הברקוד הזה, ולהיכנס, להגיש ולקבל את כל הכלים להם מאיתנו בחינם. אז אנחנו פה בשבילכם. אני רוצה להזמין את קובי שממה שיראה לנו מה עוד אפשר לעשות עם כל המודלים הגדולים האלה של השפה, ואיך אנחנו יכולים להתערם על זה, מזה באקדמיה. אז קובי, אני אתן לך להציג את עצמך ואת מה שאתם עושים. תודה. אוקיי, מעולה. אז שלום לכולם, צהריים טובים. שמי קובי שממה מחברת וימוור. אני מנהל בעצם את כל הפתרונות קוד פתוח בריג'ן המזרח אירופאי. למה ישראל נמצאת בריג'ן המזרח אירופאי? כי בגלל המצב הגיאופוליטי פשוט זרקו אותי לכל ריג'ן אחר. אז היום אני מנהל את ארצות מזרח אירופה. משהו מצחיק, תמיד שואלים אותי איזה ארצות אתה מנהל, אז אני אומר, כל מקום שיש כלכלה כושלת, הביאו לי. אז כן, אז אני עובד עם הרומנים, עם הפולנים, עם ההונגרים, אבל ישראל זה הכוכבת שלנו. אז מה שאני רוצה לדבר איתכם היום, כמובן קשור ל-AI, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה פתרון קוד פתוח שבעצם יעזור לכם להגיע ל-accuracy בריזולט שאתם עושים, בין אם זה ברמה שאתם מפתחים צ'טבוטים על גבי מידע ארכיוני, בין אם זה בעצם פשוט לנתח טקסט, בין אם אתם מרצים פשוט אפליקציות למחקר, לגבי ל-accuracy הרבה יותר טוב בשילוב של AI ו-machine learning עם יכולות אנליטיות קלאסיות בדאטאבייס קוד פתוח אחד, מאוד מאוד מעניין. ובשילוב בעצם של תשתית איזה סרוויס, שסטודנטים וחוקרים יכולים לקבל אותם בסינגל בטן. אני יכול להגיד לכם שהדבר הזה הוא מאוד מאוד כואב, אני זוכר שאני הייתי סטודנט, ופשוט עבדתי על מחשבי טאוור כאלה עם ג'יפורסים, ופשוט חיכינו, כל אחד חיכה שדאטה סיינס פשוט יסיים את המודל שלו, ואז אני רצתי, ואז הוא הריץ ממש כמו ימי האבן, אז אני אראה לכם איך אנחנו פותרים גם את הנקודה הזאת. אז העולם השתנה, בעצם ברגע ש-ChatGPT, דלי, ג'מינה יצאו לעולם, כולם היום עושים ומתעסקים בזה. אני יכול להגיד לכם שיש לי קבוצה של לא מעט engineers, שהיום כל הדמויים וכל POV שאני בעצם עובד עם הארגונים שאנחנו עובדים איתם, אנחנו בעצם כותבים כבר את הקוד באמצעות איזשהו הלפר כזה או אחר. העולם השתנה מאוד כאשר בעצם ה-open source כבר התחיל לבסס את עצמו כמקור שאפשר להוריד את אותם LLMים ולהשתמש בהם באנטרפרייז. אוקיי, אז ראינו, דרך אגב, שבוע שעבר היה מטורף בעולמות האנטרפרייז, אני לא יודע אם ראיתם את ההכרזות של אפל ומה שאינווידיה עשתה עם קלוד 3.5, המון LLMים יצאו לאופן סורס, מול LLM, הרבה מאוד דברים מאוד מאוד מיוחדים, ויש בעצם כל מיני סקורינג מאוד מיוחדים, מה האיכות של ה-LLM. אני עכשיו בעצם עובד עם LLM חדש שנקרא מושי, מעולה, מאוד מאוד דומה לקלוד בשפה, בטקסט חופשי, ובעצם הרבה מאוד ארגונים ובעצם אקדמיות רוצים לבוא ולחקור את המידע שיש לכם. עכשיו, מה שיש לכם, והרבה פעמים לא מתייחסים לזה, זה אוצר. יש לכם מידע של עשרות שנים, מידע דיגיטלי, במיוחד בישראל, ונשאלת השאלה איך אני בעצם עכשיו נכנס ומתחיל לתחקר את כל המידע הזה. אני יכול להגיד לכם, יש ארגון מאוד קטן, שאחראי על הכימיקלים בישראל, לא נזכיר את שמו, נורא מצחיק, הם עשו מחקרים הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד חודשים כל חוקר עבד על מחקר, ואז פשוט הם שמרו את המחקר, פשוט עשו סניפ, פשוט כאילו צילמו את המסך, שמרו אותו על איזה וורד, ופשוט זה נשאר ככה, לא באקסל ולא בדאטאבייס ולא וכולי. עכשיו תחשבו, עשרות שנים של מחקרים כאלה, איך עושים אקסטרקט לדבר הזה, איך מתשלים, איך אני בעצם, אם אני חוקר חדש,
איך אני בעצם מתשל מידע היסטורי ויודע מה היה שם, וזה בעצם מביא אותנו לאיזשהו סאב-דומיין שנקרא רג סיסטמס או רג אפליקיישן. איך אני לוקח את אותם LLM גנרים, שהם אומנו על המון טקסט בעולם, שלכם בתור אוניברסיטה, כמה שאני מחבב אתכם, לא יהיה לכם כסף לעשות את זה, כי לפתח את OpenAI בערך לקח 200 מיליון דולר, אנחנו אין לנו את הכסף הזה, אז בעצם איך לוקחים את אותו אופן סורס ומנגישים אותו על הדאטה הארגוני. וזה בעצם דה פקטו לקחת את הטקסט שיש לכם, את הג'ייבקים שיש לכם, את הוידאו שיש לכם, ולהעביר אותם תחת אותם LLMים, ובעצם ללמד את ה-LLMים את המידע הביזנסי שלכם, ואז להתחיל לתשל אותו. אז סתם באמת ברמה גנרית מאוד מאוד מופשטת, לא כל כך רואים טוב בגלל הרזולוציה המדהימה, אבל לקחנו בעצם את הדאטה סט של הכנסת, 32 מיליון רשומות בעברית, טקסט מאוד מאוד פשוט, ופשוט בעצם התחלנו לעשות לו אמבדינג, ששלב הראשון היה כמובן למצוא את המודל הטוב. דרך אגב, יש הרבה מודלים LLMים שתומכים בעברית שהם טובים, ובסוף רצינו להרים צ'טבוט שעוזר לחוקרים, במקרה הזה במשרד החוץ, חוקרים של הסברה, בכל מיני נושאים. אחד הדברים היה שרצינו לשאול איך הכנסת והפרלמנט הישראלי מתייחס לשינוי מזג אוויר. אני אעשה לכם קוריוז, לאף אחד לא אכפת בישראל משינוי מזג אוויר והתחממות כדור הארץ, זה הסוף של מה שעשינו, אבל החלק המעניין שבסוף לפתח אפליקציה כזאת, כולכם דיברתם על זה היום, בסוף צריכים דאטאבס וקטוריאלי. דאטאבס וקטוריאלי, או שבעצם יקבל את המידע אחרי שהוא עבר להיות מידע נומרי, או שבעצם הוא עושה את הצ'אנקינג והאימבדינג בתוך הדאטאבייס עצמו, אבל צריכים מידע וקטוריאלי. ואז בעצם מזרימים את זה ל-LLM, ה-LLM מחזיר תשובה, מאוד מאוד פשוט לבנות את הרק סיסטם. אוקיי? זה בעצם הפלואו. לא תצליחו ולא תוכלו לבנות אפליקציות כאלה ללא דאטאבייס וקטוריאלי. אממה, גם כאן יש בעצם משמעות מאוד מאוד גדולה לאיך אתם עושים סרצ'ינג על גבי המידע, לא פשוט לעשות אימבדינג לכל המידע שיש לכם ולכתוב איזשהו פרונט-אנד ופשוט לתשל את המידע, יש כל מיני דרכים לצמצום מידע שעוזרים לכם להגיע לאקיורסי הרבה יותר גבוה. ובעצם הקושי כאן שאנחנו רואים זה בכמה אלמנטים, אחד זה בצ'ויס, לבחור את המודל הנכון, יש היום המון עושר של אופן סורס, איך אנחנו מביאים את האופן סורס הזה לאון פרמיס, ושתיים זה פרייבסי. תמיד אני נתקל בדילמה הזאת, רגע, יש לי המון המון דאטה, מה אני עושה? אני מעלה אותו לענן, ואני משתמש בכלים שיש בענן, או שאני מביא את המודל פשוט לדאטה. אז הרבה יותר הגיוני לקחת מודל מהאגינג פייס, להביא אותו לדאטה, זה ירוץ לכם הרבה יותר מהר, אנחנו רואים את זה דה פקטו בכל מקום. יש יתרונות לקחת את הדבר הזה ולהריץ מול ורטקס AI או BigQuery בגוגל וכולי, יש הרבה מאוד יתרונות, אבל אם באמת הדאטה סטים שלכם הם נורא גדולים, עם הרבה מאוד פרמטרים, פשוט תיקחו את המודל, תריצו בפנים, וזה מביא אותי לארכיטקטורה הנורא מעניינת שנקראת Private AI. Private AI זה בעצם שילוב ארכיטקטוני, זה לא מוצר, שילוב ארכיטקטוני של שתי חברות קטנות, אחת VMware, שנרכשה עכשיו ב-80 מיליארד דולר, ושתיים חברה קטנה שלא שמענו עליה שקוראים לה NVIDIA, שבעצם שילבו כוחות יחדיו, ובעצם כתבו ארכיטקטורה של איך מנגישים במקומות כמו אקדמיות, חברות, ממשלות, שיש להם בעצם הרבה מאוד סוגים של מידע בתוך הדאטה סנטרים וה-HPCים הארגוניים, איזושהי ארכיטקטורה שמנגישה את כל אותם יכולות בסינגל קליק. אני יכול לקבל בעצם virtual compute, virtual GPU, עם בעצם דאטאבס וקטוריאלי, איזה סרוויס שאני בעצם יכול לבוא ולהתחיל לעבוד איתו. אז בשלב הראשון בעצם, איך מקבלים איזשהו fine-tune virtual compute, עם כל מה שמצד אחד החוקר צריך, מצד שני התשתית צריכה. החוקר צריך בעצם את אותו Jupyter Notebook, עם אותו CUDA Tools, וכל מה שבעצם גישה בעצם לכל ה-LLMים ולכל המודלים, בתוך איזשהו אריזה סגורה. שתיים, בעצם צריך סינגל קליק, בין אם זה דרך אגב סטודנט, אתם לא רואים את זה כאן, אבל פשוט ליצור את אותו וורקסטיישן לחוקר, או את הוורקסטיישן בעצם למפתח, ושתיים, בעצם להדליק איזשהו תשתית קוברנטיס עם וירטואל GPU בסינגל קליק, ולקבל את התשתית הזאת היא מוכנה לעבודה. שתיים, זה בעצם איך אני מפסיק לריב עם החוקרים שיושבים לידי.
איך אני בעצם מקבל GPU, אבל אני מקבל רק את הסאבסט של ה-GPU שאני צריך, על מנת שהמודל שלי ירוץ. וכאן בעצם אנחנו מנגישים virtual GPU, אוקיי? ואני בעצם רץ רק על הפריקשן של ה-GPU שבו אני צריך לרוץ, ובעצם לא נועל את ה-GPU, כאשר בעצם יש כמה מודלים שרצים במקביל. ושלוש זה בעצם איך אני מקבל דאטאבס וקטוריאלי איזה סרוויס. אז כאן בעצם אנחנו מנגישים פרויקט קוד פתוח שנקרא GreenPlum, אתם יכולים בעצם להיכנס, להוריד אותו, תרמנו את הקוד החוצה. פרויקט מאוד מאוד מיוחד שבעצם הוא מנגיש דאטאבס וקטוריאלי, אבל בצורה שהיא פרללית. הארכיטקטורה שלו היא shared nothing database, זאת אומרת בעצם תחשבו על המון פוסטגרסים מאוגדים תחתיו, כאשר בעצם הקווירי שאתם עושים הוא קווירי פרללי, וטעינת המידע היא טעינה פרללית. הדאטאבייס הווקטוריאלי מונגש באמצעות PG וקטור, אבל היופי פה שאתם יכולים בעצם לעשות על הדאטאבייס הזה גם פעולות SQL רגילות, אנליטיקות רגילות, כמו אני יכול לתשל שירותי גיאולוקיישן, longitude ולטיטude, ובעצם אז להגיע לצמצם את התוצאות ואז להריץ את האמבדינג, אני יכול לעשות NLP כולל בעברית, אני יכול לעשות דברים כמו אנליטיקה בסיסית, ואולי הדבר הכי חזק, ואני חושב שמאוד מאוד תורם לסטודנטים שהם לא דאטה סיינס, אבל הם לומדים פיתוח נגיד במדמח, זה הנגשה של פרויקט שנקרא PGML, Postgres Machine Learning, שהוא פשוט מנגיש query של SQL front-endy, ובעצם על ידי כך יודע לעשות פעולות מאוד מסובכות, כמו של training למודל, deploying למודל, לעשות scaling למודל של machine learning וכולי. אז תחפשו את הדאטאבייס הזה, הוא דאטאבייס מאוד מאוד עוצמתי. אני יכול להגיד לכם שבאירופה, מזרח תיכון, הדאטאבייס הזה בסקל הכי גבוה שלו, הן מבחינת performance והן מבחינת capacity, רץ בישראל, על מידע שהוא structure, unstructure ו-semi-structure data. מאוד מאוד מעניין. חוץ מזה, אני ארוץ קדימה, כי כבר נותנים לי הוראה לסיים. אחד האתגרים הכי קשים זה בעצם להגיע למצב של סקיוריטי ברגע שיש לכם את כל אותם מחקרים. תחשבו שבעצם אם אני רוצה לגשת לפייל בתוך הארגון ואין לי בעצם הרשאות אליו, עכשיו אחרי שעשיתי את האמבדינג אני יכול לתשל את הצ'אט ולהגיע לכל מידע שאני רוצה בלי שום הרשאות. וכאן בעצם אחד הדברים שאנחנו מפתחים גם בעולם הקוד פתוח, ותסתכלו על הפרויקט הזה, נקרא Spring Cloud Gateway, הוא בעצם API Gateway לעולמות ה-LLM, הוא יודע לעבוד ברמה של אדרים בין האפליקציה לבין הדאטאבייס עצמו, ולחסום הרשאות לאיפה שאין לכם הרשאות לגשת אליו, זה בעצם דומיין מאוד מאוד עולה עכשיו, זה דומיין חם, רק על הדבר הזה יש סטארט-אפים שמגייסים בלי סוף כסף, מאוד מאוד מעניין, אז כמובן הפרויקט הזה נמצא בקוד פתוח, וכך אתם יכולים להנגיש אפליקציות, בין אם זה ברמה של מחקר אצלכם, בין אם זה ברמה שפשוט אתם בונים את זה לבטר וולד, אבל יש לכם אינספור דאטה שאתם לא רוצים שאף אחד יפרוץ אליכם, אז זה דבר מאוד מאוד מעניין. אז לסיכום בעצם, ואני מקווה שהקצב היה בסדר ולא רצתי מדי, אבל בסוף אתם רוצים להוריד קוסט, כי מה לעשות, הקוסטים שלנו הם מוגבלים, ואנחנו עדיין רוצים לחקור את המידע שיש לנו, לשפר את ה-time to market, אבל לרוץ מאוד מאוד מהר במהירות של סטארט-אפ, אין אם זה ברמה של הדאטאבייס הארגוני כאן שיש אצלכם, או אין אם זה ברמה של הענן, וזה מה שאנחנו עושים. תודה רבה.